שלום, אני סטודנט בצ'ילה. הודות למאמציהם של ההורים שלי, הצלחתי להתקבל לאוניברסיטה. מכיוון שהתעריפים יקרים מאוד ואבא שלי הוא בחובות, לא יכולתי לקבל אשראי בבנק. יש לי גם אחות תאומה שהתקבלה לאוניברסיטה באותו זמן כמוני. היום, אחרי 5 שנים, אחותי אבא שלי ואני חייבים יותר מ-30 מיליון פזו צ'יליאני, כלומר יותר מ-150 אלף שקל, או 64,400 דולר. המדינה מממנת רק 10% של האוניברסיטות הציבוריות, והשאר הוא מובל לידע המשפחות או הסטודנטים עצמם. מיליוני סטודנטים בחובות, לי, לאחותי ולכל הסטודנטים הצ'יליאנים, יהיו חובות קבועים לאורך זמן. צ'ילה היא המדינה עם הרמה הגבוהה ביותר של הפחתת החינוך הגבוה בעולם. החינוך הגבוה הוא זכות לכל בן אדם. הסטודנטים הצ'יליאנים לא צריכים לשלם על זה. בשביל זה אנחנו כאן. בגלל זה אנחנו נלחמים היום, וזו הסיבה שאנחנו רוצים שכולם ישמעו אותנו. גם אתכם. תודה.